ברוכים הבאים ציור במבצר סלש טירה סלש עיר של גלעד. זה יותר עיר מאשר טירה לדעתי. נלך לשער, הוא נפתח עם שרשראות ואז אפשר להיכנס. יש בפנים שער נוסף למקום אחר. סגור את השער. ויש כאן מדרגות, ויש באר עם דלי כדי שיהיה אפשר לשאוב מים. יש כאן בית של הוביטים, זה הבית של האביר. יש לו מיטה, כתוב לו once upon a time על הקיר. יש לו את המגן והקסדה שלו. יש לו אש מבוערת והששית. יש להם מדרגות. אפשר לעבור דרך הגשר ולעלות פה מדרגות. יש כאן את הבניין הזה. עוד שער עם מנורה לידה. יש כאן גם את הבית הזה. זה המגדל של הנסיכה. הדלת הזאת אי אפשר לפתח, אבל אפשר להזיז את זה קצת לצד. ככה מי שבפנים יכול לבדוק מי בדלת. זה הבית של הנסיכה. יש דברים בפנים. כאן יש את מערת הדרקון. כאן הדרקון שומר את כל הזהב והכסף שלו. יש כאן גם כיסא שהנסיכה יכולה לבוא ולשבת בתוכו כשהיא באה לבקר. בסופו של דבר זה החדר של הנסיכה. מה יש לנו פה? יש כאן ארון ספרים, עדיין אין ספרים. ותיבה. יש לה כאן ספה שהיא יכולה לשבת עליה ולקרוא. מערה. כל מיני קרמים כמובן. זה לא חדר השינה שלה, חדר השינה שלה נמצא במקום אחר. אולי פה. יש כאן דלת שאפשר להיכנס. זהו.